ערב טוב, אני שוב נעתי נאג'י קרקוקלי וברוכים הבאים לסרטון העשירי בסדרת אוטוקאד לחשמלאים, והיום נלמד לסרטט שרטוט הערכות. בסרטון הבא אנחנו גם נלמד בעצם איך נכנסים לפנוכו של הפאפ, נקרא לזה ככה, מה מחובר אליו, ואיפה. בסרטון הזה אני רוצה ללמד אתכם את בעצם איך עושים סרטוט הערכות. אז ככה, כמו שיש לכם, אתם רואים, יש לנו כאן, סרטוט אדריכלי ריק, עם טבעת גישור ויציאות קוצים מסביב. זה סרטוט הערכות. אגב, סליחה על העיכוב שבעצם בהכנת הסרטון הזה, היו לי כל מיני בעיות אישיות, מי שמעוניין יכול לראות בערוץ שלי ביוטיוב מה בדיוק. אז לענייננו, אני אפתח את הסרטוט הזה כי אני רוצה ללמד לכם איך עושים את זה. אני מתחיל ממלבן, נותן, סליחה, צריך להחליף פה את השכבה לשכבת אפס, ועכשיו ממלבן, יש 45 על 22, זאת אומרת 45 רוחב, 22 אורך, עושה לו אופסט של 0.375, תזכרו את המספר הזה, אתם הולכים לשמוע אותו המון. מקפידים שהאופסט יהיה חיצוני, עושים אנטר, סוף אופסט. עכשיו, מה שאנחנו בעצם רוצים זה... כן, מועדי שנעשה את זה עכשיו, אנחנו נעשה עוד אופסט, אבל עם שכבה אחרת, שזה אחר כך אני אסביר לכם למה. אז יהיה אופסט של טבעת גישור, ואנחנו, כמו שאם אתם זוכרים, בתגובה לאחד הסרטונים דיברתי על האופציה הזאת, של האופסט, מה קורה אם צריך לעשות אופסט בשכבה אחרת, אז אתה בוחר בשכבת המקור או בשכבת קרנט, השכבה שמוגדת עכשיו, 3, ויש לי את ה... לא, 3 זה מוגזם, בואו נעשה 1.5, קרנט 1.5, אנטר. אוקיי, נגיד זה בסדר, לדעתי בסרטוט מקור טבעת גישור הייתה קצת פחות רחוקה מהסרטוט, אבל נגיד. אני חוזר לשכבה 0, מסמן את שני המלבנים האלו, ואנחנו רוצים לעשות עליהם אקספלוד כאן. עכשיו מתחילים לעבוד על האופסטים משמאל לימין, ומהקו הזה לכיוון מטה. אוקיי? מתחיל מהאופסטים שלו משמאל לימין. דבר ראשון, 15. אני עושה את האופסט מהקו הזה, 15. עכשיו, זוכרים שאני אמרתי לכם שמשתמש הרבה במספר 0.375? אז בפרויקט גמר שלי, שזה בעצם פרויקט המקור שממנו אני לוקח את הסרטוט, זה היה מה שבעצם היה עובי הקיר.
אחד וחצי. שימו לב כמובן מאיזה קו מקור אתם עושים את האופסט שלכם, זה חשוב מאוד. ושוב 0.375. עשר וחצי. אוי אגב. כן, אם אתם רואים בקומנד ליין, יש פה סוג של M כזה, של, כמו של המחשבון, זוכר שכבות. ושוב 0.375. זוכר שכבה אחרונה, שכבה אחרונה. סליחה, לא שכבה אחרונה, מספר אחרון שהזנתם לאופסט. אז הוא זוכר פה בקומנד ליין. יש עוד כל מיני זיכרון בקומנד ליין. זה בעצם גם עוד... עוד תפקיד של הקומנד ליין, שיהיה יותר נוח גם לעבוד. עשינו 10 וחצי, 0 לכל 3 וחצי. עכשיו עוד פעם, 1 וחצי. ו-0.375. וזה, פה בעצם נסיים את האופסטים של ה... של ה... של קווי האורך. עכשיו לאופסטים של קווי רוחב. כן. רגע, זה בסדר, בסדר. עכשיו, לאופסטים של קווי רוחב, דבר ראשון, אני עושה 1.5. אני לוקח גם מהקו הזה וגם מהקו הזה פה למטה, אבל רק מהפנימיים, לא מקווי עובי הקיר, אוקיי? עכשיו, אם לא אמרתי אחרת, אז האופסט התבצע בעצם מהקו האחרון שסתתם. בקו הזה הספציפי, זה לא, זה... עכשיו אני עושה 0.375. אמרתי לכם שנהיה מספר הזה הרבה? גם פה וגם פה, זה בעצם גם עובי קיר. ונשמור את זה. עכשיו מה שאני רוצה, אני עושה עכשיו 3.5 ו-2.25 כלפי מטה כמובן. אבל שימו לב איפה אני עושה את השלוש וחצי הזה. אני עושה אותו מכאן, לא מפה. זה ספציפית מפה. כל השאר, קו אחרון. שוב. עכשיו אני עושה אופסט של 4.5 ולאחר מכן 1.75. אגב, המידות פה יש חלקן קצת מעוגלות.
אני לא רוצה לסבך אתכם עם כל מיני מילות הזויות כאלה. שבע, חמש. טוב, אז מה שקורה זה ככה. אלה בעצם יהיו פתחים בכל החללים, ופה אנחנו צריכים שיהיה כאן מעבר, ופה אנחנו צריכים שיהיה כאן מעבר, ופה אנחנו גם צריכים שיהיו פתחים. מה שאנחנו נעשה, אנחנו, ונסביר גם תכף למה, נרחיב את הקווים מכאן, אחר כך נמחק אותם. רק איפה שיש פתחים שצריכים גם לצאת החוצה. אני אעשה זומין ואני אקח את הפן. כאן, אני רוצה את הסטופ שלי כאן, ואנחנו נעשה אותו דבר בצד השני, רק על איפה שבעצם יש מעברים שהם גם הפתחים אל החוץ, שזה בעצם, תכף אני אסמן אותם. אוקיי, עכשיו למה עשיתי את הקווים האלה? כי בטרים אפשר לחתוך אך ורק קו שהוא בין שני קווים מקבילים. הם כמו כאילו המספריים. אז בעצם אמרתי, רגע, מה אני צריך כדי שזה יחתך בטוח? להעריך את הקווים של השרטוט פה. אוקיי, אז עכשיו בואו נחתוך. כמו ששמתם לב, זה פה וזה פה גם צריך לחתך. הקו החותך אותו אני גם יכול להעלים. אני גם הקו החותך הזה. פה ופה. הקו החותך הזה וזה. אני יכול... פה ופה, ושני קווים חותכים, כי גם הם בשני קווים מקבילים. פה ופה, ושני קווים חותכים. ועכשיו, לטרים הזה. אנחנו צריכים שבעצם כאן יהיה איזשהו מעבר, בצורת חטא. אנחנו נעשה את זה ככה, נחתוך שתי אלה ושתי אלה. מה שהיה פה. עכשיו אנחנו בעצם נעשה דבר לא, אני צריך להשאיר רגע לא, רגע, רגע, רגע אני רק רוצה להיות בטוח כאן מעבר וכאן מעבר, אחלה, בסדר. אז בעצם אנחנו צריכים לחתוך את זה ואת זה, וכאן, ופה יישאר זה, כן? וזה, זה יורד, זה יורד, זה יורד, זה יורד, יישאר לנו מכל הבלגן הזה פה, משבצות הסקוטיות, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, יישאר לנו שתי עמודים כאלה פה,
סתם דברים כאלה פה, ואת זה, שזה בעצם פה. ופה יהיה רווח ביניהם, וכנ"ל פה למטה גם. וכמובן שכל זה צריך להיעלם. וקווים חותכים כמובן. אז בואו נעשה זה שוב. כי עכשיו אני בעצם הייתי סגור על זה, לא רציתי בטעות לחתוך קו אחר, אוקיי? בעצם אני יכול לחתוך את כל מה שבין שני קווים מקבילים, כאילו זה המספריים שלו, אוקיי? זה מה שאני עושה עכשיו. עכשיו אני עולה למעלה, אני אומר, אוקיי, יש לי, איך יש לי פה מעבר? אני חותך את זה, וחותך את זה, וחותך את זה, וחותך את זה, ואת שני אלה שפה. כל מה שמסומן עליו X אפשר לחתוך, כל מה שמסומן עליו שלט אין כניסה אי אפשר לחתוך, אוקיי? ועכשיו, אלה, פה מעבר ופה מעבר גם בחלק הזה, אז הוא אומר שזה יורד וזה יורד וזה יורד וזה יורד, גם אלה יורדים, כבר מתחיל לקבל צורה, זה גם יורד, וכמובן אותו דבר כאן. אז אני עושה את זה פורץ מעבר פה. יפה. ועכשיו, כל מה שיש פה, בין החללים שלי יעלם. חוץ מהחטא הזאת שתישאר פה. רגע, אני אפרוץ כל המעברים. פה יישארו רק העמודים והחטים. אוקיי? כל מה שביניהם נחשב למעבר. ופה כל מה שחוץ מנקרא לזה קווי עובי הקיר יורד. הנה, אתם רואים, יש פה יענו אין כניסה כזה, אבל אני אסביר איך למחוק אותו אחר כך. פה מה שנשאר זה הקווים האלה, כמובן. זה גם יורד. גם זה יורד וזה יורד. זה גם יורד. וזה גם יורד. ובעצם נשאר לנו רק עם הקווים האלה, מעברים האלה ואלה, ועכשיו אני אסביר איך אפשר להוריד את מה שהטרים לא נתן לחתוך. מה שהטרים לא נתן לחתוך זה בעצם שיריות או זנבות, לא יודע איך לקרוא לזה, של הקווים החותכים. רגע. חתכתי בטעות את הקו. בסדר? אני יודע בדיוק מה לעשות. יוצא שאני גם אלמד אתכם איך לתקן טעויות. בסדר. אני לוקח את זה. עכשיו, אני בעצם עדיין לא מוחק את זה, כי אני רוצה אינדיקציה איפה למקם את הקו הזה שאני צריך להעתיק. מסמן אותו, את כולו. רגע. ועושה לו קופי. אני רוצה לחפש את המיד פוינט של המרובע הזה, ולמקם אותה
בעצם בתחתית המרובע הזה, שזה אותו מקום. אחר כך אני הולך לליין הזה, אי אפשר לסמן את המשהו מאחורה, זה לא חשוב, אבל זה בעצם מה עושים אם לא יודע, חתכת יותר מדי, תמיד אפשר לתקן, אפשר לסגור עם הליינים, אם אתם פשוט יודעים לאן לסגור. כל טעות, כמעט כל טעות, אפשר לתקן. אוקיי, עכשיו באותה מידה אני יכול גם, אני לא אעשה את זה לכולם, אז סתם שתראו שאפשר, זנבות שנשארו פה. אני פשוט מוריד אותם, אבל אם אני עושה את זה, אם אני רוצה לחתוך את זה, אתם רואים שזה מסמן לי את כל הקו, זה העניין. אם אני רוצה למחוק זנב כדי שזה ייראה לי חלול ויפה, אז אפשר, אבל אם אני רוצה למחוק דבר כזה אני לא יכול, אבל מה שאני צריך לעשות זה להאריך פה, כמו שעשיתי בפתחים כאן, כן? זה להאריך פה קצת קווים, קווי עזר, שהם יהיו המספריים של הבפנוכו של הזה, ואז יהיה חלול לגמרי, אוקיי? אני אראה לכם רק בדוגמה אחת איך עושים את זה, כדי שלא נתעכב יותר מדי, ואנחנו נמשיך בסרטוט שלנו. זה אחד, זה שתיים, אני פשוט תמיד אוהב לסמן את כל הסרטוט בתור קווים חותכים, גם אם לא צריך. רגע, לא חצר את זה. נלחצי על הטרים, עכשיו נלחצי על הטרים, ואני יכול למחוק את זה, ואני יכול למחוק את זה, ואתם רואים שזה הרבה יותר פשוט. למה אני לקחתי קווי עזר? כי לפעמים צריך, לא תמיד צריך, אתם רואים שלפעמים אני יכול למחוק גם בלי קווי עזר, כי זה נחשב, יש שני קווים מקבילים. אני ממש לא אעבור על כל הסרטוט, כי... כי זה פשוט ייקח זמן ולא המטרה שלי להיום. מי שרוצה מוזמן שסרטוט נקי, ולפעמים לטרים של האוטוקאד יש, נקרא איזה קריזה, ובאוטוקאד הזאת לא יודע, יש קריזה פה ושם, חותך עקום, אוקיי? מה אני עושה? אני יכול כמובן להשלים את זה עם הליין עד האנד פוינט כמו שאימת אתכם, ואפילו למחוק את הקו הזה. כמובן אם אתם עושים שינוי כזה תשמרו כדי שזה יישמר לכם לאחר כך. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם איך עושים זה את חדר החשמל. חדר החשמל זה, אם אתם שמים לב, הקירות של מחלקת א' של המעברים בסרטוט זה כאילו משותפים לחדר חשמל, וחדר חשמל קירך משותפים כוחות ושירותים. זה אומר שכאילו פה יש חדר חשמל, פה יש מלתחות ושירותים, אוקיי? קיר מפריד ביניהם. אז עכשיו, אני, מה שאני רוצה לעשות, זה להתחיל את החדר חשמל, מתחילים
עם אופסט מהקו הפנימי של הקו הזה, הפנימי של העמוד הזה, לאורך, רגע, הקו הזה, כן, הקו הזה, אני רציתי להיות בטוח, לאורך של 3.6, ולאחר מכן ניחשתם שוב 0.375. עוד יהיו לכם סיוטים בלילה בגללי. לאחר מכן מה שאני עושה, אני לוקח מהקו הפנימי התחתון, שזה זה, של הסרטוט עצמו כמובן, אופסט של 4 ושוב, 0.375. יפה, ושוב, 0.375. זה בעצם עובי קירקן. ותכף אני אלמד אתכם, אני אראה לכם איך עושים פתח, אבל כרגע אנחנו צריכים בעצם לחתוך את כל הקווים האלה. אז אם תשימו לב שגם הם נחשבים לשני קווים מקבילים, נכון? אני פשוט מסמן הכל. למה הכל? כדי שיהיה לי מלא אופציות. ואני חותך את הקו הזה, ואני חותך את הקו הזה, ולוחץ Enter. רגע. גם זה הייתי צריך לחתוך. סליחה. טעים. גם זה לא צריך, וגם זה לא צריך, וגם זה לא צריך, וגם זה לא צריך. אוקיי, עכשיו יש לי פה את החדר חשמל הזה, ואני צריך לעשות לו פתח. אז מה שאפשר לעשות, אני אנסה לעשות אקספלוד לקו הזה, לדעתי זה יהיה יותר קל. לא. לא, אי אפשר. איך זה אקספלוד? טוב, לא חשוב. אז מה שאני אעשה, זה אני אעשה אופסט. אופסטים למקום שבו אני רוצה את הפתח. אז אם אתם יכולים לראות, יש לי כאן מרחק מסוים. כן? אני אמדוד אותו עם המישור. יוצא שמהקיר לפה, לצד השמאלי של הפתח, זה המרחק של, נעגל את זה לחצי. אמרתי לכם היום, נעגל חלק המרחקים. והפתח עצמו הוא באורך של, גם נעגל את זה ל... נעגל את זה גם לחצי, אוקיי? אז בעצם אנחנו צריכים לעשות דבר כזה. אופסט של חצי מפה, ואופסט של חצי מהאופסט שלנו. אוקיי? אז זה מה שאנחנו נעשה. 0.5. הקיר הזה. ועוד 0.5. עכשיו כבר אפשר לחתוך את הפתח שלנו. כמובן שנחתוך גם את
את קווי העזר שלנו. אני לא יודע אם דיברתי עם על הסימון, אז הלאסו הירוק זה בעצם מימין לשמאל, אם אני לוחץ על הצד הימין של העכבר, לא סליחה, משמאל לימין, מקיף את כל ה... מקיף את כל השרטוט ואז מסמן, והלאסו הכחול הוא מימין לשמאל, גם עובד באותו האופן. אז הנה, זה הפתח שלנו, נכון? אז זה אומר שזה צריך להיות ריק. אז קודם כל נעיף את זה, ונעיף את זה. ופה נפתח פתח. בכוונה לא לקחתי את המידה המדויקת של הפתח בסרטוט המקור, כי כמו שהם ראיתם, היא לא מידה מי יודע מה, אוקיי? חדר החשמל שלנו מוכן. עכשיו למלתחות ושירותים. אז מה שאנחנו עושים, דבר ראשון לוקחים 0.375 מהקיר הימני החיצוני של השירותים ימינה. מה זה הקיר הימני החיצוני של השירותים? בוא נבדוק. זה מלתחות בשירותים. אז מפה 0.375. בעצם, כמו שאתם רואים, יש לנו את המרווח הזה. מה שצריך זה להעריך אותו. מצטער, זה שגיאת תסריט. בסדר. מה צריך זה להעריך אותו. אז מה שאנחנו נעשה זה פשוט נעשה את האופסט מפה לפה, וזה גם 0.375, ואחר כך אני אראה לכם איך מעריכים אותו מפה מלמעלה, ואיך מציירים את הדברים האלה. זה לא יודע, אולי זה אמבטיות, אין לי מושג. אז לעבודה. קודם כל, אנחנו צריכים למדוד את המרחק מפה לכאן, 4.125, אוקיי? אז אופסט של 4.125 לצד ימין, ולאחר מכן עוד פעם 0.375. רגע, אבל בואו נראה רק מאיפה עושה את האופסט הזה. מפה. בסדר. 4.125. Enter. מפה. ועכשיו 0.375. אובי קיר. יפה. עכשיו אתם רואים שזה ככה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נלך לרשים האלה. רגע שנייה, אולי צריך. אוקיי, אני יודע מה צריך לעשות. אנחנו פשוט צריכים לסגור את הליינים, ושוב, לפתוח פתחים. אז בעצם פה הוא נעשה את זה. ורגע, לא, זה באותם מידות של החדר חשמל. צריך להעריך בזה. מה האורך? מפה, מיין בונד הזאת, עד ליין בונד הזאת, 0.875. כן. עכשיו צריך להעריך ב-0.875 בעצם את המתחות לשירותים. 0.875, סליחה, הנה, יפה,
ועכשיו אני יכול לעשות לזה אופסט, כי אני יודע שזה... לזה רגע. אוקיי. 0.375 לשמאל הפעם. אופסט לזה, בעצם זה יהיה פה. ו-Enter. ובאותם מידות אני מעריך את הקווים האלה. כמובן שאני יכול, אני יכול גם offset, ואני יכול גם פשוט עם הליין, שזה הרבה פחות מסובך מלמדוד מידות ולך תדע. אתם רואים? הליין בעצמו מסמן לי איפה הוא צריך להיגמר. לוקח את האנפונט הזאת, לוקח את האנפונט הזאת. שלום אל ישראל. עכשיו אני רק רוצה לראות, אוקיי, אז ככה, אז מפה עד לפה משלים ליין. עכשיו אני רוצה לדעת, פשוט, אם צריך להכניס את ה-0.375 לפה, או להוציא אותה החוצה. איך אני יודע אם זה פה? צריך להכניס אותה למטה, בפנים, כן. אז אני עושה שוב 0.375. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים להכניס, לפתוח פתח גם לשירותים המלתחות. נשמור את העבודה שלנו ונעשה כנל. אני גם לא סומך על המידות של הפתח פה, אז נעשה, לא, בעצם נעשה, רגע, בוא נבדוק רגע, כי יכול להיות שאני, זה בסדר, 1.125, בוא נראה איזה מרחק זה, 1.5, זה אפשרי, זה אפשרי, מ-1.5, מהקיר השמאלי, לפתוח פתח של 1.125. אוקיי? מהקיר השמאלי החיצוני. זאת אומרת, מפה. אז מה שאני עושה, אופסט 1.5. מהקיר השמאלי החיצוני, אם אתם זוכרים. וגם פה צריך, יפה. ועכשיו 1.125. כי זה בעצם עובר דלת. עכשיו בעצם פותח את הדלת הזאת. שוב, טרים. איי, שנייה, שנייה. אוי. הגב שלי. מעלים את זה, מעלים את זה. מעלים את קווי העזר. לא תמיד אפשר, במקרה הזה אפשר, כי הם בעצם בין שני קווים מקבילים. פה אי אפשר, נגיד. גם פה אי אפשר. פה נגיד אפשר. אתם רואים ש... לא רוצה לתקן את זה יותר מדי. יש קווים שבכוונה לא חותך, כי זה גם של חדר חשמל, גם מלתחות ושירותים, גם מחלקת א', אז אני אומר שישארו ככה. זה בעצם מלתחות ושירותים שלנו, ועכשיו אנחנו נעשה את אלה. את אלה. אז ככה. מהקיר העליון לאופסט של נעגל את זה ל-2.85,
2.85, ולאחר מכן 0.1, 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
אי אפשר להגיע לגמרי. אז מהקר העליון החתוך, נעשה אופסט של 0.235 לכיוון מטה, זה בשביל זה. יכול להיות שזה לא יצא בדיוק ליד, כי אני מעגל גם מידות, לא רוצה לסבך אתכם מידות, אבל נעשה מה שאפשר. סליחה, אני מעגל פה אורחים, טעות שלי. Enter. עכשיו, מה הקיר העליון החתוך? זה האופסט. יפה. עכשיו, בגלל שהמידה הזאת היא לא מידה מי יודע מה תקנית, זה פשוט ככה יצא לי פרויקט שאני עשית את הפרויקט גמר, אז אני יכול לא להתחשב בה, אני יכול, כי זה לא סימול תקני. סימול לא תקני שפשוט צריך להשלים, אז אני יכול לעשות דבר כזה. ואפילו, אם אתם רואים, זה 0.15, זה אפילו יותר נורמלי. ואת זה אני יכול להעתיק, לעשות לו קופי. בואו נחזור שנייה לכאן. גם לא חייב לעשות לו קופי, אפשר לעשות לו אופסט. לעשות לו אופסט זה אפילו יותר, אולי אפילו יותר מהיר. נעשה את תזמישו מהאנד פוינט הזאת עד לזאת. רגע. רגע, הנה. 9 נקודה. נעגל גם את המרחק הזה ל9.5. ואת האופסט הזה ל-0.15. אוקיי? תשע נקודה חמש. מה זה? למה הוא עושה את האופסט עכשיו? אוי נו. וכן, מה יש לו? טוב, נעשה את זה שנייה מאיזשהו קו. לא יודע. למה זה עושה את זה? נעשה ביטול. לפעמים יש לה אוטוקאפ של קריזות, מה שנקרא. למה זה... זו אותה שכפה, אבל... אוקיי. אז נעשה את האופס מכאן. לא רואה שום ברירה. או שנעשה את האופס מפה בעצם. נעשה את האופס... את האופס... טוב רגע, טוב, אני אעשה דבר כזה, אני יודע שזה 0.15, נכון? אז בעצם אני צריך את המרחק מפה לפה לעשות לו אופסט, בעצם מפה לא הלך לי, אז נעשה את המרחק. אני יכול גם לקחת את המרחק נגיד מפה. כל עוד האובייקט ימוקם באותו מקום, כמובן שנחתוך קצת את הדיסטנס הזה, נעגל אותו ל-0.8 ו-0.15 מעל. אפילו אפשר לעשות קופי לזה. השנייה אני אראה לכם איך עושים, ומה עושים בעצם?
נעשה 0.8 offset 0.8 enter לכל הקו הזה ו-0.15 על הקו הזה. בעצם, סליחה, טעות שלי, לא צריך. כן, פשוט לוקח את זה לפה, עושה עליו קופי, לוקח את הנקודה הזאת בתור האנד פוינט, ומניח כאן. עכשיו, כמובן שאני רוצה עדיין להעלים את הקו הזה, אז אני הולך לטרים, אפשר לאיזשהו קו שאי אפשר להעלים, טוב, לא חשוב. אני בעצם רוצה רק את זה. אז כל הקו הזה נחתך. Enter. עכשיו יש לנו שתי קווים כאלה, קווי רוחב של הסרטוט. עכשיו צריך לסרטט קווי אורך. קווי אורך אלה, אוקיי? עכשיו, אנחנו נעשה מיז'ור, מפה ועד ל... ראינו. טוב, זה מה... בפרויקט היה לנו כל בעיות, זה משנה, אני אתגבר עליהן, הנה. distance 2.377 גם את זה נעגל ל-2.15, כן? והמרחק ביניהם 0.15 ואלה האופסטים שאנחנו צריכים. אז בואו נחזור לסרטוט שלנו. אופסט של 2.15 ואופסט של 0.15. Enter. נוריד את הקו הזה שלהפריע לנו, וגם את הקו הזה לא צריך. עכשיו נחוק אותם. עכשיו יש פה עוד אחד כזה, צריך לדעת מה מרחק בין אלה. עושים ז'ור, מה הם פה לפה, נקרא את 9.5 ו-0.15. שוב, למה אני לא עושה לכם עמדות בעתיות כאלה? כי אני לא רוצה לסבך אתכם, אוקיי? אז עוד פעם אופסט הזה עם הקריזה הזאת. אוקיי. יש כנראה אובייקטים שיש עצמם אופסט, אז אנחנו נקמבן את המערכת, מה שנקרא. אנחנו נגיע לפה. אנחנו נמדוד את האופסט מפה. אוקיי? נחזור לסרטוט שלנו. אופסט מכאן, 0.75, וכמובן 0.15 להשלים את האמבטיה הזאת. של 0.75 פה לפה ו-0.15 שוב, 0.15 שוב לכיוון שמאל.
Enter. עכשיו, רגע, עכשיו עושים את זה, כן, כן, עכשיו אנחנו עושים את הרשימה האלה, ובסיום אנחנו נחתוך שוב, ובעצם מסתיים פה החלק של הסרטוט, ומתחיל חלק של הזמנת נתונים. אז רק בואו נמדוד את הדברים האלה. רוחב 5.0, נעגל את זה לחצי, ואורך 0.15 כמובן. אוקיי, אז נגיד שהרשת הזאת זה חצי. אוקיי? אז אנחנו צריכים... בעצם לכל אחד כזה עוד חצי פה. מה הדרך הכי קל לעשות את זה? אופסט של חצי. כי גם ככה אנחנו חותכים את זה, זה לא יישאר. כל הקווי עזר האלה. אופסט של חצי. רגע, שנייה, עשיתי את זה בטעות. אגב, את צריכה... אז זה לא חצי, סליחה, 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 מכילה. זה 0.15, לא יודע. 0.15. Enter. עכשיו בעצם, מה ימחק? שני אלה. כן? ולכל אחד כזה צריך להיות רש. אז זה נמחק. וזה נמחק פה, אוקיי? עוד פעם הדבר הזה. זה מה שנקרא קריזות של האוטוקאד. לפעמים זה משאיר לך עקבות, מה שנקרא. אוקיי, אני מגיע לסטוטים שלנו, ובואו נמחק את כל מה שעוד צריך, גם פה, פה, לא, זה לא צריך למחוק, מה שצריך למחוק זה את זה, ואת כל מה שלא קשור לרשים, שזה גם פה וגם פה, ונעשה enter. נשמור את הסרטוט שלנו. עכשיו יש לנו סרטוט אדריכלי ריק עם טבעת גישור. הפן שלנו משום העלפו, גם זה צריך להעלים. יפה. הפן שלנו משום העלפו, זה בסדר, לא משנה, הסתדרתי. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לידרים. לידרים ליצירות קוצים, טבעת גישור. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו לא נשתמש בסטייל שלנו פה, אלא אנחנו סליחה לא כאן נעצב סטייל לידר חדש. אפילו אפשר לקחת מה שיש לנו פה, copy of standard modify, זה בעצם עורך אותו. איזה צבע הוא יהיה? אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים ביילייר. כמובן כל אחד העדפות שלו, כן?
טייפ סטרייט, שר ספליין, לא יודע, שר נון. הדיפולט זה סטרייט. מידת החץ, נעשה את זה, לא יודע, 4. בייק סייז, נגיד 0.5. בידר סטרקצ'ו, מקסימום זה פוינטס, קונטנט, זה בעצם הטקסט שלנו, טקסט טייט 5, אפשר לעשות את זה עם, עם מסגרת, אפשר בלי מסגרת, ו... שנערוך את ונלחץ אוקיי. כדי שזה יהיה הקרנט שלנו, עושים סט קרנט גם. סט קרנט, קלוז. נלך לטקסט, שנייה לא פה. סטייל הב. אני רוצה להקפיד על סטייל. נלך ללידר. שנייה, אני רוצה אותו. למה אנחנו עושים לידרים? בשביל יציאת קוצים מטבעת גישור, חשוב לזכור את זה. אנחנו נעשה יציאת קוצים בעצם בכל קורנר, בכל פינה כזאת. ואני רוצה לפוצץ את הפינות האלה גם. ונזין ערך של 10 נגיד. יציאת קוצים טבעת גישור. הטקסט כמובן נערוך אותו, נשאיר אותו בגודל הזה. נעשה אותו בגודל, מה יש לנו כאן? 2.5. אוקיי, אנחנו רוצים את הפרונט הזה. לא, זה עדיין ענקי. שנעשה, אנחנו נערוך את הטקסט עם לידר. לא, זה לא עורך סביד. טוב, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה ביטול על ה... שיט. טוב, זה עשה לי ביטול על הילדר. נעשה את הילדר עוד פעם. ערך של 10. שיט. פשוט לא רוצה שהלידרים יהיו באורחים שונים. זה למה הוא עושה את זה? אוקיי, ניקח אורך כלשהו, כי אני רואה שלא כל כך הולך לי, ועל האורך הזה נעשה לו, קוראים לזה, נעשה לו קופי ורוטייט, או אפילו מירו, נעשה לו מירו.
כדי שהטקסט יהיה מסומכן, מה שאנחנו נעשה, נתן לאורך של 2 אפילו, Enter, ואני רוצה את הפונט הזה, ושתיים זה, טוב, זה רק בשביל הדוגמה, עכשיו, על זה אני עושה מירור, סליחה. אה לא, זה, סליחה, מירור, על זה, Enter, עכשיו מפה, כמו שאתם זוכרים, למטה, ו... לא צריך למחוק, ויש לנו עוד, עוד לידר, לא יודע למה יצא תו כזה ענקי, תלצו לסלוח לי, אני זנתי ערך של 2. עכשיו אנחנו שוב נעשה מירו בעצם. ניקח את ה... לא, בעצם פה צריך לעשות קופי כי אין לנו מידפוינט, אין לנו מידפוינט, אז נלחץ. לא, נעשה קופי רוטייט. לא, נעשה קופי ככה, אני אראה לכם מה עושים. יפה. שיט, הייתי מוב בטעות במקום קופי. מה שקרה שאין לנו מידפוינט, אז בעצם לא נוכל לעשות מירור מדויק למטה. סליחה. פה זה הפוך. אז מה שאני עושה, אז אני עושה קופי ושימו לב מה אני עושה. טוב, אני לוחץ על זה, אפשר לכוון את, את החץ בעצם, לאן שאתם צריכים. וכדי שזה יראה ממש כמו לידר, אפשר להוריד את זה עוד פעם, ואז זה יראה כמו לידר. זה בעצם במקרה שאתם לא יכולים לעשות את זה מדויק, כי אין לכם, לא יודע ש... אין לכם, נו, איך אני אסביר את זה? אין לכם איזה אינדיקציה, איזה מידפוינט, למשוך ממנה, ואז להוריד את זה למטה. פה היה. אבל פה, יש מעברים, פתחים. אז לא היה לנו מה לעשות עם זה. מה שכן אני יכול לעשות זה לקחת את זה, לקחת את המרובע הזה, אם אני אצליח לחוץ עליו, הנה, אני יכול שזה בעצם ככה, זה בעצם יהיה כמו למעלה ולמטה. וכנ"ל אני אעשה עם זה, אני אגיע איתו לכאן, ל-end point. ואני אמשוך אותו למעלה, ואני אקח גם בתור end point, אם העכבר אצלך להגיע, וואו. זה לקחת בתור endpoint את האנדפוינט הזאת. זאת.
כדי שזה בעצם יהיה אותו דבר. אסקייפ. עכשיו יש לנו טבעת גישור עם 4 יצאות קוצים. עכשיו אנחנו צריכים לרשום ככה. טבעת גישור על ידי ברזל עגול לא מצולה בקוטר 12 מטר, מילימטר סליחה, מונח בקורת יסוד ומרותח לזיון כל 5 מטר במפלס קומה תחתונה. וואי. טוב, תסלחו לי שאני לא זוכר את הטקסט הזה בעל פה ואני אעשה על זה קונטרול סי. זה צריך להיות פה. קונטרול סי. האמת היא שאני חושב שזה מילימטר וטעיתי בפרויקט, אבל... ופה כמובן אין מה לטעות, אני ארשום מחלקת א', מחלקת ב' ומחלקת ג', לא? לא, מחסנים, סליחה. מחסן מוצרים, מחלקת א', מחסן חומרי גלם. חדר חשמל, מלתחות ושירות. אז הנה הטקסט שלנו. סן מוצרים. נקרא לזה מחסן מוגמרים. טקסט 4 אמרנו גדול מדי. אנחנו נקטין אותו. נעשה אותו 2. אנטר, גם לא 2.5, 1.5, אנטר, הנה, מחסן מוגמרי, ועכשיו שימו לב, אני, בוא נגיד שאני עצלן, אוקיי? נגיד, אז מה אני עושה? אני עושה קופי, עוד אחד פה, ועוד אחד פה. חדר חשמל שחוב שירותים זה מוגזם מדי. אני רוצה נראה אולי דספיקיישן. הנה, שיהיה לאמצע. טוב, בקיצור אני לוחץ על האנטקסדית. לא, רושם פה מחלקת א'. מוחקת מה שיש פה. את א', עדיף לא עושים גרש כי יברח לי, או בסדר, ופה מחסן חומרי גלם, חוג בקיצור. אני עושה זומין, שוב טקסט, מפה חדר חשמל, זה צריך להקטין אותו מאוד כי הוא צריך להיכנס לשם. נעשה אותו על נגיד חצי, וכנ"ל מלתחות ושירותים כדי שזה לא יחרוג מהמקום. אני שנייה, יש לי פה בעכבר. מתנצל. יפה. נזין, חצי. כמו שזה השתנה, לוחצים מחוץ. עכשיו אני יכול לקחת את הפן שלי, להיכנס בפנוח השם מלתחות ושירותים. לעשות על זה קופי. Enter. M-Text-Edit. רגע שנייה, אני אראה לכם איך עושים את M-Text-Edit. לחצן ימני. ואז M-Text-Edit.
מלתחות ושירותים. אנטר. עכשיו נרצה למקים את זה איפשהו. פה אם אתם רואים שזה יוצא בעצם גדול מדי הטקסט, תערכו את הקונטנט של הלידר, תגדירו לו איזה גובה טקסט אתם רוצים. אחרי שאתם עושים set as current, אחרי שאתם שומעים את השינויים, אז תלחצו על הלידר, ופשוט אין לי זמן לעשות את זה, סורי. איך אני אסביר לכם את זה כדי ש... אני רק אפתח לכם את זה, אני אעשה לכם אסביר סתם כללי כזה. נגיד אני רוצה את הטקסט הרבה יותר נמוך, קונטנט, הנה אני יכול לעשות את זה עכשיו אפילו. טקסט סייט, נגיד, 1, אוקיי? הרבה יותר נמוך, נכון? set current, כאילו הנה אתם רואים, וכל מה שהיה פה ענקי נהיה פיצי. למה? כי זה מקושר לשכבה הזאת של, לא לשכבה, איך קוראים לזה? לעיצוב של הלידרים, אוקיי? נהיה פיצי, פשוט. עכשיו אנחנו רק נעשה מידות, ובזה נגמור. בסרטון הבא, בעזרת השם אני אלמד אתכם איך נכנסים לבפנוכו של הפאפ, זאת אומרת, מה מחובר אליו, ואיך מחובר אליו. וכמובן, מפרט טכני, וכן הלאה. אנחנו ניקח מידות מפה עד לפה, ומפה עד לפה. אז dimension, נגיד, לא מכאן. למה זה עושה לי את זה ככה? לא ירנדו, בעצם אני רוצה ליניה. אני רוצה כאילו, איפה הדיימנשן שלי? דיימנשן סטייל. קופי פי, אני נוטה, הנה. ניקח את זה נגיד. dimension פעם הבאה אז ניקח את שתי האנפונטים האלה, איפה הם? פה עד סליחה אני צריך את הפן ל כאן. אתם רואים שזה 22, זה יצא קצת קטן, אבל זה כמו אותו עניין עם הלידרים, אם אתם עורכים את הסגנון של של המיז'ורמנט, של ה... לא של המיז'ורמנט, סליחה, של הדימנשנס, של המידות, אז הכל נערך בהתאם, אתם מגדילים גובה הטקסט, עובי קו, לא יודע, הכל, אתם יכולים גם להוציא את זה מפה, פשוט אין לנו כל כך זמן להתעסק בזה. ועכשיו בואו נראה מה אני מודד. לא, שיט, רגע. אני אחזור למודל. מפה. אוקיי, מפה צריך להיות 15. בואו נלך לשוב לדיימנשנס, ניקח, אנחנו צריכים endpoint כלשהי, אז נלך לפה, שנייה, אני חושב שלא לקח את הטוב, dimensions, אתם רואים שיצאנו 15, למה 0.4? כי זה יצא טיפה עקום, אם אתם זוכרים כאן, אז רגע בואו נראה איך אני יכול לפתור את זה.
אוקיי, אנחנו ניקח מה אובג'קט סנאפ את הנירסט ונעשה מה אנחנו נעשה? טוב, יש לי רעיון איך לפתור את זה. זה בגלל שפה היה קצת עקום, אם אתם זוכרים. רגע, בעצם בוא נעשה דיליש מיז'ור. מפה זה גם צריך עוד 15. עכבר, סלחו לי. 15. אז ניקח את ה-dimensions מפה. אתם רואים? 15. אם אתם יחסית פדנטים, אפשר לראות ב-utilities מישהו עם הקו הזה נגיד, יש לו ציר Y. סליחה שנייה. וציר Y מהקו הזה. אם אני מודד נגיד מפה, אני רואה שיש לו Y מסוים קטן. ואז מה שאני יכול לעשות זה למתוח קו מפה לפה שיעזור לי ישיר. אז זהו, זה הכל היום. לא לשכוח שבסרטון הבא אני מלמד אתכם לצייר את זה. אני אומר אתכם למה, כאילו, מה כל רכיב, אוקיי? אז אני רוצה שבעצם תחזרו לסרטון הזה והסרטונים קודמים, וניפגש בסרטון הבא. שבת שלום.